פיצוי רפואי זו טכניקה מאוד חשובה, כי מטרתה היא להוריד כאבים למטופל. עכשיו, בגלל שיש כל כך הרבה בעיות בזמן האחרון אצל אנשים הכלל האוכלוסייה, איסור רפואי הוגדר כטכניקה טיפולית אורתופדית חשובה ביותר. כדי להוריד את הכאבים אנחנו משתמשים בטכניקה הראשונה שהיא נקראת Strain Control Strain, שלמעשה היא מבוססת על דברים שחשובים לקינזיולוגיה, מבנה של השריר וכמובן סוג של הבעיה. אנחנו מקצרים את השריר בצורה פיזיולוגית וככה אנחנו חופים מעגל הכאב. המטופל צריך להיות משוחרר ואז טכניקה תתבצע בצורה מאוד מאוד יעילה. כרגע אנחנו עובדים על השריר רומבואיד, מחזיקים את הזמן מסוים ומשחררים את הגפה. עכשיו, עדיין אנחנו מרגישים שהשריר הוא תפוס באיזשהו שלב. אנחנו משתמשים באותו אזור, למשל, טכניקה שנקראת Deep Tissue Massage. עכשיו, כדי לעשות Deep Tissue Massage, כרגע אני אציג את זה בצד השני, נגדי, אנחנו צריכים לדעת בעצם המבנה של השריר וקשר צריך להיות בין טכניקה הטיפולית ונשימה. למשל, אני מבקש ממטופל לנשום עמוק, לנשום ולנשור, ואז תוך כדי נשימה אנחנו עושים למעשה תנועה שהיא אמורה לשחרר את השריר שמחבר בין transfer process ל-medial border של scapula, שריר, רומבואיד וטרפס. במידה שאנחנו לא הצלחנו להגיע למטרה, אנחנו מנסים עוד פעם לחזור לאותה טכניקה שהצגתי קודם, Control Strain, שוב לקצר את התנועה באופן פסיבי ולחתוך מעגל הכאב. במידה שאפילו טכניקה הראשונה לא הייתה כל כך יעילה, זה אפשר גם להוריד תופעות לוואי שלה. בין לבין אנחנו משתמשים טכניקה muscle rebalancing לאיזון של השריר. זה בעצם עושה לנו rebalancing של כל השרירים שהם למעשה שייכים למערכת התנועה. כרגע אנחנו מדברים על הגב. אחת מהשיטות של ה-Deep Tissue Massage זה Trigger Point Therapy. רגע, נכון להיום אנחנו נשתמש באיסכמיות פרשר. אנחנו מוצאים את הנקודה דרך מישוש על ידי כריות ארבע אצבעות, כרגע אני מצאתי את זה פה. אנחנו שוב משתמשים נשימה של מטפל ומטופל ביחד ואיסכמיות פרשר בדרגה של 7-8 בסקאלה בין 0 ל-10. מחזיקים בין 12-15 שניות עד דקה ו... חוזרים חזרה, בין לבין אנחנו עושים טכניקה muscle rebalancing, לאזן את השריר וכדי לשפר את המצב של הפסיה, המעטפת של השריר, אנחנו משתמשים בטכניקה שנקראת soft tissue release, שבמקרה הזה ספציפי אני מותח תורת הלומבר פסיה, יד אחת מחזיקה ידי לקרסט, אזור של התחלה, ויד שנייה בעצם גולשת באזור של האזורים פרוורטיברליים סביב השכמה ומסיימים את התנועה באזור של הכתף ובין לבין אנחנו שוב חוזרים למאסל בנט. בסופו של דבר החיבור בין הטכניקות הטיפוליות הם עושים את עבודה מורכבת, אינטגרטיבית שבסופו של דבר מגיע לתוצאה, תוצאה מאוד יפה. הקורס עיסוי רפואי מתקיים במרכז לרפואה משלימה מכון וינגייט ומבוסס על ידע עמיק בנושאים תיאורטיים כמו אנטומיה, פיזיולוגיה, פתולוגיה, אורתופדיה, בדיקת מפרקים, קיליוזיותרפיה. קורס מועבר על ידי מרצים הבכירים מאוניברסיטת תל אביב, מקנה ידע עמיק בנושאים תיאורטיים ונותן אופציות הנרחבות לבוגרים להשתלב בעבודה במוסדות כמו קופת חולים, בית חולים וקבוצות ספורט. קורס מאוד חשוב ותיאוריה.